אני מחכה לכם, אני מחכה לאחרונים. אני מיד מיד אסביר גם על החבר'ה האלה. אוקיי. אני תכף אתן את הבמה לאימא שלו, מי זה, מה נמרות, מי זה נמרות? אם הייתי מזמין את האבא, הוא היה מחזיק אותה עוד שעה וחצי, עוד שעה וחצי. נמרוד, בחור שגדל פה בראש פינה, דור שלישי או רביעי. אתם יודעים מי זה אחי? אתם מכירים בטלוויזיה על זה שעושים את התעלולים, סגל, די, גרנדל. זה לא קוסם וזה, בכל העולם הוא מסתובב. ליאור את ה... ליאור את ה... הוא מחליף את, קוראים לו, שהיה פעם עם המזלגות והסכינים.